יש לנו פה בובה כזאת שפותחת פה כמו, לא יודעת מה, נראית כמו, רגע, שלא נדע. ותראו, שמרביצים לה. היא מתחילה לבכות. היא צוחקת עליו, היא צוחקת לפני שהרבץ. למה הם בוכים ואז הוא פתאום? הרביצי לו. לא, אל תעשי לה. מה זה, אם אתם יודעים מה זה? תראי איך אני עושה עם היד בו. היא לא אמורה לעשות רעש. רגע, חברים, יש פה רק צמר, תראו. לא, מה עשית לו? מה עשית? פיזית יש פה צמר. רק צמר, ורגע, תזיזי אם אני אעשה. תעשה רחוק. ותראי שאין כלום. אין לנו כלום בידיים לבכות. סתום. אין, אני בהלם, זה רק צמר וזה בוכה, אני...